לבוגרשו. אמרת משהו? לא. לא? לא. וואי, וואי, וואי. אז מה ראית דן שילון אתמול? מה? שאלתי אם ראית דן שילון אתמול. לא רואה טלוויזיה. חבל. הייתה שולמית אלוני. מה יש לו לזאתי? למי? שולמית אלוני. כן. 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 אולי, תראה את הצ'מברס הזה, מה אתה אומר עליו? מדהים, לא? מי? צ'מברס, הזר של מכבי. לא מתעניין בכדורגל. זה לא כדורגל. אוקיי, מה העניין? סליחה? אל תתאמה, מה העניין? אני לא מבין. אנחנו נוסעים כבר 10 דקות, עוד לא אמרת מילה. אמרתי. אמרת, אבל זה לא נחשב, לא אמרת שום דבר משמעותי. לא שבק, לא ערבים, לא יוסי שריד, לא יגאל עמיר. לא מתעניין בפוליטיקה. לא פוליטיקה, אז בורסה, זיונים, אשתך, אקי אבני, משהו, מוסך, תגיד. אני אוהב לנסוע בשקט. אתה אוהב לנסוע בשקט? אתה אוהב לנסוע בשקט? אם הייתי רוצה לנסוע בשקט, הייתי בא עם האוטו. אתה כל הזמן מדבר. אבל זה לא החוקים, החוקים זה שאתה מדבר כל הזמן, ואני אומר, אהה, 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 אהה. מה אהה? סליחה, אני מצטער, אני פשוט ביישן. מה זה? ומתי נותנים לביישנים מספרים של מונית? ככה לא נותנים, אבל אצלי זה נחשב נכה צהל. הייתי פשוט 30 יום מילואים בעזה, ויום אחד התחלתי להתבייש. ככה זה נתפס לי. אהה. אתה רואה? כשאתה רוצה אתה דווקא מלהג יופי. טוב, שים לפחות ערוץ 7. אין לי רדיו. אז שים וישרים.